אומרים חכמנו זיכרונם לברכה בפרקי אבות, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. המשנה מלמדת אותנו דבר מאוד עמוק ויסודי. מה היא מלמדת אותנו? שלושה אויבים יש לנו. הקנאה זה אויב מספר אחד, התאווה אויב מספר שתיים, ורדיפת הכבוד זה האויב השלישי שלנו. מה הכוונה? כתוב במפרשי המשנה, ככל שאדם יותר מחובר עם המידות האלה, הקנאה, התאווה והכבוד, למעשה אדם ממשיך על עצמו דינים כל החיים שלו. כמה קשיים, כמה גזרות, כמה בעיות בחיים שלנו נוצרות בגלל שלוש המידות האלה. זה מה שחז"ל מתכוונים, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הכוונה, מכניסים אותנו למציאות של קשיים, של גזרות, של דינים, של צמצומים, של בעיות בפרנסה. ראינו כמה וכמה פעמים אנשים שהצליחו במהלך מסוים, ברגע שהתגאו בהצלחה שלהם, איבדו את הכל. ולא רק שאיבדו את מה שהם השיגו, עוד הפסידו עוד הרבה דברים שהיה להם. לכן, מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? הרי שלוש המידות האלה, הן נמצאות בתוכנו. אנחנו הרבה פעמים מקנים, הרבה פעמים יש לנו תאוות, הרבה פעמים אנחנו אוהבי כבוד. זה בטבע, בטבע האדם. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם הטבעים האלה של הקנאה, התאווה והכבוד. מה העבודה שלנו כנגד זה? אנחנו צריכים לדעת. קודם כל צריך לדעת שזה אויב שלנו. הם אויבים שלנו. לא שאנחנו עכשיו ניצולים מהם ברגע אחד. זה לא... כואב לאדם הראש, הוא לוקח אקמול, עובר הכאב ראש. התורה זה לא אקמול, התורה זה דרך חיים. זה עבודה לכל החיים. קודם כל אנחנו צריכים לדעת שזה האויבים שלנו. לאחר מכן, שאדם, טוב מאוד שאדם מזהה בתוכו את המידות האלה. טוב שאדם מזהה שיש לו קנאה, טוב שאדם מזהה שיש לו תאווה, טוב שאדם מזהה כמה הוא אוהב כבוד, כמה הוא רוצה כבוד. מדוע זה טוב? כי ברגע שאנחנו מזהים את זה בתוכנו, אז אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, לא מתוך שזה כתוב בספרים או בסידור, אלא אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא מתוך ההרגש הפנימי שלנו, שאנחנו מרגישים, כן, הנה אני מקנה, יש לי תאווה, יש לי, אני אוהב כבוד. כשאדם מתפלל מתוך שהוא מזהה בתוכו את הדבר, זה תפילה אחרת לגמרי. כשאדם אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, כי זה כתוב בסידור, טוב, ברוך השם שקוראים את הסידור, זה טוב לקרוא את הסידור. אבל זה לא הווידוי האמיתי. הווידוי האמיתי זה שאדם חווה את החלק הרע שבתוכו. ואז שאנחנו מזהים בתוכנו, כן, אנחנו מקנים, כן, יש לנו תאוות, אנחנו אוהבים כבוד, שאנחנו מזהים את זה, ואנחנו מבינים שזה האויב שלנו, זה האויבים האמיתיים שלנו, ומהמקום הזה אנחנו באים ומתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שיציל אותנו מזה, זה תפילה ממהות אחרת לגמרי. זה תפילה שבאה מתוך ההרגש הפנימי שלנו, מתוך החוויה הפנימית שלנו, זה תפילה אחרת לגמרי. הרבה פעמים שאדם מזהה את זה בתוכו, אדם מרגיש לא נעים. מה, אני כזה קנאי? מה, אני כזה בעל תאווה? אני כל כך אוהב כבוד? ואז האדם יכול להיכנס לעצבות או לאוש מזה, או לדחוק את זה. אני לא רוצה להתבונן מזה, שאם אני לא אתבונן, אז זה לא קיים בתוכי. אני צריך לדעת פה כלל ויסוד מאוד גדול. שמעתי את זה מאחד מהצדיקים של הדור, לפני הרבה שנים שאמר לי, אמר לי כך, אמר, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, על שום מידה רעה שיש לו, על שום תאווה שיש לו. למה? כי הקדוש ברוך הוא בעצמו נתן לנו את זה. לכן הוא לא מקפיד על זה. על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? על זה שאנחנו מתעלמים מזה, ושלום עליי נפשי. שאדם מתעלם מהמציאות האמיתית הפנימית שיש בתוכו, על זה הקדוש ברוך הוא מקפיד על זה. אבל אם אדם לא מתעלם, אלא אדם אומר, כן, יש לי תאווה, אבא, תרחם עליי, תעזור לי, עושה מחאה כנגד הדבר, מבקש עזרה, צריך לדעת, אין דין על האדם, על שום מידה רעה ועל שום תאווה, לא מתעורר הדין על האדם. על מה מתעורר הדין על האדם? על מה הקדוש ברוך הוא כועס? על זה שאנחנו מתעלמים מזה. לכן, אנחנו צריכים לקחת את השלוש מידות האלה שחז"ל אומרים לנו, זה האויבים הראשיים שלנו בחיים. הקנאה, התאווה והכבוד זה האויבים הראשיים שלנו בחיים. לדעת, להבין את זה, שזה האויב, האלה האויבים האמיתיים שלנו, לא
אף אחד לא עשה לי שום דבר רע, ולא אשתי הבעיה, לא הילדים שלי, לא ההורים שלי, לא השכנים שלי, לא הבעל הבית. המידות האלה הם האויבים האמיתיים שלי. לזהות את זה בתוכנו ולצעוק לא מתסכול, לא מעצבות, אלא לצעוק על זה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך בקשת רחמים, זה ממתיק את כל הדינים ואת כל הגזרות מעלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.